רגיל. יש רב שאני לומדת אותו, שהוא נקרא רב שירקיס, לא משנה, אולי שמעת עליו. הוא שאל שאלה כזאת בשיעור. למה דווקא הרמב״ם ולא שפינוזה למשל? למה היהדות כאילו כל כך מסתמכת על הרמב״ם ולא שפינוזה? אמר דבר פשוט. מאיפה אתה מביא את הטענות שלך? אם בן אדם בא מתוך, ככה זה נראה לי, זה יכול להיות שהוא טועה, כי אדם הוא אדם, ויכול להיות שהוא טועה. אבל החכמנו, זיכרונם לברכה, באים מתוך זה שיש כתובים ויש את אלוקים שאני מאמינה שרובם דיברו איתו, ומסתמכים על דברים, הדברים... אז מה בא לומר בזה? אז מה שאני באה לומר זה שאתה בן אדם, וכשיצאנו בשיעור הראשון שהייתי פה, כשיצאנו ברחוב, אמרתי לך, מאיפה אתה מביא את הדברים שאתה מביא? אז אמרת לי, ממני, מעצמי, מצורת חשיבה, מסכימה, אין בעיה, בן אדם, יש אנשים שהמציאו, שכתבו מוזיקה ודברים, הם הגיעו לרמות שבאמת נוגעות לאנשים, ובאמת בכלל, בני אדם, כשהם חושבים זה טוב, זה מה שאני אומרת. אבל צריך להיות זהיר מאוד, ולהגיד ככה זה נראה לי, וזה האמת, וזה נכון, ולבוא מתוך איזה סוג של גאווה, ולא לנסות לחשוב, אולי אני טועה, אולי אתה טועה. אוקיי. עכשיו... מה השאלה? לא, אמרה, אני רוצה להגיד, אני אסביר מה היא אמרה בקצרה. היא אומרת, וגם בהפסקה היא ניסתה להסביר לי שכשאנחנו קוראים טקסט, צריך להתייחס אליו בצורה מכובדת, וזה לא סתם מכתב, נכון? אני שבח וכו' וכו', ושאני כאילו מדבר במקום אולי של גאווה, ומי אמר שמה שאני אומר זה נכון. אז אני קודם כל בהפסקה, אמרתי לה, לא רק שאני מדבר, היא אומרת, הרי את עוד לא קראת את הטקסט, אתה לא מבין אותו, מי אמר שהבנת אותו, נכון? אתה באת להוכיח... הבנתי דוחת שזה לא נכון. צריך בכלל להבין העומק. אני הרגשתי שפה שהוא לא הבנת, ואתה מוכיח שהוא טועה. רגע, אבל עוד לא הבנת על מה הוא מדבר. אז אני רוצה להוסיף על מה שהיא אמרה. אני בא לא רק במקום של גאווה, לא רק במקום של גאווה. לא, תקשו אותי גם. חכי, אבל הם עוד לא שמעו את זה. זה לא חכם, אבל להגיד עליו את זה. בעיניי, רגע, אני נתתי לך לדבר. כי אתה לא פותח פה מקום לדיון. רגע, חכי. אתה אומר, אני טיפש, אני גאווה. אולי יש בזה, אולי יש בזה. אין מה להגיד, סגרת את הנושא. יכול להיות, יכול להיות. אולי בזה נסגר הנושא. חכי, סבלנו, סתם תקשיבי. אני, שאני קורא את הטקסט בשבילה, בסדר? אני לא מדבר רק במקום של גאווה, אני גם מדבר במקום של טיפשות. כל כך טיפש. לא בשבילי, לא נכון, אני לא אמרתי. חכי, לא. אני בא לומר, את רוצה, רגע. שנייה, רגע. אני לא נעלה אותו בסוף. תקשיבי. את חושבת שהיא מפריעה לי לדבר? אני שואל. אז למה את מפריעה? אז למה עכשיו את מפריעה לי לדבר? מה היגיון בזה? אין היגיון, את מבינה? אז בבקשה, אל תעשי מה שאת חושבת שהיא לא בסדר, אוקיי? עכשיו, אני כאילו אמור לנהל את זה, עכשיו תסתכלו משהו פשוט. לטענת מישהו, לא אמרתי שאמרו שאני טיפש, אני אומר, בסדר? הטיעון אמר, כל זמן שלא הבנת את הטקסט, אל תתאמר להעביר עליו ביקורת. עוד לא סיימת את הספר מתחילתו ועד סופו, עוד לא קראת את הנספחים, עוד לא קראת את ההקדמות, מה אתה מעביר עליו ביקורת? אז אני אומר שאני לא מדבר רק במקום של גאווה, אני מדבר גם במקום של טיפשות. אני כל כך טיפש שאני חושב שהבנתי אותו, ושאני חושב שהוא התכוון למה שאני הבנתי אותו, ושאני גם מספיק טיפש להגיד לך את זה, ולהגיד לך שאני גם חושב שהוא טעה. אני כל כך טיפש לחשוב שהוא הבין את מה, את הפירוש הטיפשי שאני הבנתי אותו, שיש עליו שאלות, ואני אגיד לך, לא, הוא לא הבין את התשובות, הוא הבין רק את זה. עכשיו תסתכלו. היא אמרה משהו שהוא נכון מצד מסוים, מצד שני הוא לא נכון. מה היא אמרה? ואני רוצה להתייחס לנקודה מאוד ספציפית. היא אמרה שכשלוקחים טקסט, אל תדבר מתוך גאווה, תזה וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה נכון בזה? מה לא נכון? אז קודם כל, מה שהיא אומרת, זה נכון בצד מסוים. אם אתה קורא טקסט ואתה מנסה להוכיח שהוא לא נכון, מה בעצם אתה גורם לכך? שאתה נאחז בעמדה שלך. עכשיו, יכול להיות שהעמדה שלך נכונה. יכול להיות שהעמדה שלך לא נכונה. אבל אם אתה מראש אומר, אני רוצה, האינטרס שלי להוכיח שהוא טועה, אז אתה מונע מעצמך להתחבר לשכל שלו, אם הוא צודק. עכשיו, זה לא אומר שהוא צודק, זה לא אומר שאתה צודק, זה לא אומר שהוא טועה, אתה טועה. אבל אם אתה מראש הגדרת, אני רוצה להוכיח שהוא טועה. אם אמרת, אני רוצה להוכיח שהוא טועה, בעצם התחברת...
התחפרת בתוך העמדה שלך ונשארת בחוויה של צמצום. מה שרבי נחמן אמר, הנצחנות אינו סובל את האמת. הוא החליט שהוא רוצה לנצח את הוויכוח. הוא אומר, אני אוכיח לו שהוא טועה, ולא אכפת לי מה הוא אומר, אני אוכיח לו שהוא טועה. עכשיו, זה צד אחד. הצד אחד אומר, כשאתה ניגש לקריאת טקסט כלשהו, בין אם זה קריאת עיתון, בין אם זה לא משנה, גם אם אתה הולך לבית משוגע, אם המשוגע אומר לך משהו, אל תצא מנקודת הנחה שאתה... שאתה צודק והוא טועה, כי אולי לא. יפה. עכשיו, אז דבר ראשון אומר, אל תנסה להוכיח, ואני מעט שני צדדים. מה שהאמת ומה שהיא אומרת זה אתה, מה שמשתקף אצלה את אומרת כזה דבר ותני לי להגיד, אם אני אגיד לא נכון אז תקני אותי, אבל לא צריך להוסיף את אומרת כזה דבר, אני באתי כדי לברר את האמת ושאני רואה שקוראים טקסט מתוך מטרה להראות שהוא טועה אז בעצם זה כאילו נוגד את כללי חיפוש האמת, כי רעיון חיפוש האמת אומר, נסה להבין מה באמת הוא התכוון, מה אתה מנסה להסביר שהוא טועה, איפה פה הרצון לברר את האמת? זה נכון. עכשיו, אלא מה? שיש גם צד הפוך. הצד ההפוך אומר שאם אתה רוצה להגיע לאמת, אז אתה חייב להיות מסוגל גם לנסות להיות טיפש ולהוכיח שהוא טועה. עוד פעם, אם אתה רוצה להיות בטוח במשהו שהוא נכון, אתה חייב לנסות להיות טיפש ולהוכיח שזה לא נכון. מה זאת אומרת? לדוגמה, אתה נגיד רואה מולך שולחן. עכשיו, יש שולחן? יש שולחן. השכל שלי אומר לי שיש שולחן, אז ברור שיש שולחן. אתה רוצה לדעת, אבל עדיין בלב אתה אומר, אולי אין שולחן. עכשיו אתה אומר, מה זאת אומרת אולי אין שולחן? מה, אני טיפש? מה, אין שולחן? עכשיו אתה אומר, לא, אני לא טיפש, יש שולחן. אבל הלב שלך בספק, כי אתה לא ניסית לחשוב כמו טיפש. כי הטיפש שבך מטיל, כי המחשבה שאומרת אין שולחן, שאתה חושב שהיא טיפשית, היא תוודא שלא יהיה לך מנוחה עם המחשבה שאומרת שיש שולחן. זה לא דוגמה נכונה. שנייה, חכי, חכי. אז רגע, אז הדוגמה לא נכונה. אני אדבר, ואז אני... שנייה, בסדר, בסדר, שנייה, שנייה. הדוגמה נניח שהיא לא נכונה, ונסכים על זה שהיא לא נכונה. בסדר? לא אכפת לי מנכונה, לא. שכחי דוגמה, מחכי דוגמה. אני אומר על העיקרון. אם אתה רוצה להיות בטוח במשהו באופן מוחלט, א' כל אסור לך להגיד, לצאת מנקודת הנחה שאתה צודק, אסור לך לנסות להוכיח שרק הוא טועה ואתה צודק, אני מסכים איתך על זה, אבל אני אומר שבעיקרון, ואחר כך אם עוד לא מסכימה איתי תגיד, אני אומר שבעיקרון אתה חייב לבטא גם את הטיפשות שבך, גם הטיפשות שבך יש מקום, יש לה מקום, כי אם אתה אומר אני אפעל רק לפי השכל, ההגיוני, ואם אלוהים אמר לי אז זה קדוש, שזה הגיוני נניח, אז בעצם אתה עושה את מה שהיא אמרה לו לעשות. כי מה היא אמרה לו לעשות? היא אמרה, אל תגיד בטוח השני טועה. אבל כשאתה אומר, אני אקשיב לשכל שלי, אתה בעצם אומר, בטוח שהטיפשות טועה. מי אמר שהטיפשות טועה? אני יכולה... רגע, לא, לא, לא. אני אסיים אחר כך. אוקיי. זאת אומרת שבחיפוש, עד כדי כך, שבספר להיות אלוהים, יש שם הפרק שמסביר, שאם אתה רוצה למצוא את האמת, אתה חייב ללמוד לשקר. אתה תיקח משהו שהוכחת שהוא נכון, עכשיו תנסה לבדוק האם אתה יכול לשקר באופן מודע ולומר שהוא לא נכון, כי אם אתה יכול לשקר באופן מודע ולומר שהוא לא נכון, זה אומר שלא בטוח שהוא נכון, כי אולי דווקא האין שכל שלך צודק, איך אתה יכול להיות בטוח באופן מוחלט שזה צודק? מה שאני בעצם בא לומר, שמצד מסוים היא צודקת, לפחות לפי מה שהבנו אותה עד כה, תכף היא תרצה, היא תסתג מה שתרצה. מצד מסוים היא צודקת. היא אומרת, תראה, כשמחפשים את האמת, אתה לא יכול מראש לנסות להוכיח שהטקסט הוא טעות. כי אתה אמור לחפש את האמת. בוא ננסה להבין מה באמת הוא התכוון. בדרך אגב, על אותו טקסט בדיוק, יכולנו גם לעשות הפוך, לקחת את מה שהוא כתב, ולהראות איך זה מתחבר למה שאנחנו מסבירים. יכולנו גם לזה מה שרוצים לעשות. אפשר לעשות הכל, אפשר לקחת כל טקסט בעולם, כמו שאנחנו לוקחים משהו מהטלוויזיה, ואומרים לך, הנה, בוא נראה לך שוב בפנימיות מחשבתו התכוון למה שאנחנו התכוונו. אבל אף על פי כן, יש קודם כל, צריך לתת מקום גם לצד ההפוך, לצד שאומר, בוא תנסה להשתגע, בוא תנסה להפוך את כל התמונה על פיה, ותנסה לזעזע את המערכת, בוא תנסה לראות מה יקרה. עכשיו, דבר נוסף שצריך לשים עליו לב, כשאנשים למדו את הטקסט הזה, אלה שכן מקבלים את הטקסט הזה כדבר קדוש, שחשוב, כשהם למדו אותו, השאלה נשאלת היא, האם הם נתנו ביטוי לכל מה שאנחנו דיברנו עליו, כן או לא? כי אם בשגרת הלימוד הרגילה שלהם, כשהם קוראים את הטקסט הזה, הם לומדים אותו בצורה ביקורתית ומעבירים עליו את כל הנקודות המבט האפשריות,
אז סבא, אז מושלם. אבל מה שקורה בפועל, זה שכשלומדים את הטקסט, אז מניחים שזה צודק, לא אומרים אני אבדוק מה האמת. זה לא נקי לגמרי אני אבדוק מה האמת. אומרים לא, אני מניח שזה מקובל, שהוא חכם, אני נותן לו יראת כבוד, הוא דיבר עם אלוהים בוודאי, ואז אתה מניח שהוא צודק, ואז ממילא זה מונע ממך את החוש הביקורתי שבך. עכשיו, אני לא אומר שאתה צריך להגיד הוא טועה ואני צודק, אבל אתה גם לא צריך להניח שהוא צודק, צריך לבדוק מה האמת. וכל מה שהמטרה הייתה פה, זה לנסות לקחת טקסט מסוים, שאנשים למדו אותו לפני שדיברנו עליו, ולמדו אותו גם אחר כך, ולנסות להראות איך אמורים ללמוד אותו, לא איך אמורים ללמוד אותו בגישה, אלא איזה כיווני מחשבה אפשריים כאשר לומדים את הטקסט. ויש מקום לשני הצדדים, שם מה את רוצה להגיד? אמרתי לך שזה נכון שאנשים חושבים. אני בעד שאנשים יחשבו, כי רק ככה מגיעים לאמת. והדוגמה של השולחן היא לא טובה, והיא אפילו באה לרעתך. אני אגיד לך למה. כי אתה באת ואמרת שצריך לעזור, ואני מסכימה עם זה, עם העיקרון הזה. אבל אתה נאחז בעקרונות נכונים, וכאילו מוכיח את צדקתך. אבל זה לא... אני מבין, את אומרת שהדוגמה שהבאתי... העקרונות שאמרת הם נכונים, ואנשים כאן עלולים להאמין למה שאמרת בגלל העקרונות הנכונים שאמרת. אבל הדוגמה של השולחן היא לא דוגמה... אז בואי, רגע, תצרי, שנייה, תסבירי מה שאת רוצה. רק לפני שאת מסבירה למה הדוגמה של השולחן היא לא נכונה, קודם כל תגידי מה הבנת שאמרתי על השולחן, ורק את תסבירי אם היא נכונה או לא, כי לדעתי לא הבנת מה שאמרת. לא, אני אסביר... בסדר, מה הבנת את מה שאמרתי? קודם כל, מה הבנת את הדוגמה? מה, איזה דוגמה? אז אני אגיד בדיוק. בשביל זה אני אומרת לך, כאילו, בשביל שאתה תורא בדוגמה, אני אסביר גם... כן. את הדוגמה עצמה, את העיקרון מאחורי הדוגמה. לא, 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 אל תסבירי את העיקרון, תסבירי מה הייתה הדוגמה. את אמרת שהעיקרון נכון, הדוגמה לא הייתה. ואם לא תבין, אז אני אסביר בפשטות של השולחן. אז תסבירי. לא, רגע, רגע. סליחה, אני גם רוצה להבין. מה את רוצה להבין? דברי איתי. אני מסכימה עם העיקרון, אוקיי, אני מסכימה עם העיקרון שבשביל להגיע לאמת צריך לעזוב את השכל. צריך לעזוב את מה שאתה מאמין בו ואוחז בו וחושב שהוא נכון בלי שום ספק. ברור שצריך לשחרר את השכל. לא לשחרר לגמרי, לשחרר את זה שאתה חושב שהוא בטוח שהוא נכון. אתה לא אומר שבטוח הוא לא נכון, כי אז עוד פעם זה שקר. תן אופציה. תבדוק, נכון, לא נכון, כאופציה. נכון, כי יכול להיות שאני טועה. עכשיו, אתה מסתכל על השולחן, אתה אומר, אולי אין פה שולחן. נכון. זה באמת נכון להסתכל ככה, אבל העניין הוא... שאיך שאתה הסתכלת על הספר, זה בדיוק כמו הבן אדם שאומר יש פה שולחן וזה השולחן. ולא יכול להיות שאין פה שולחן, למה? אני מסכים איתך, תעצרי, לא צריך למה, אני מסכים איתך. פנית לטקסט בצורה שבטוח הוא טוען. אני מסכים איתך. ובמרתיות כזאת להוכיח, אז אתה הבן אדם שאוכל פה שולחן. רגע, אתה... לא, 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 רגע. לא, לא, לא. אתה הבן אדם שאוחז בשולחן. אני מסכים איתך. אתה הבן אדם שלא מוכן להגיד אולי אין פה שולחן. אני מסכים איתך. רגע, אתה תעצור. שנייה.